בשנת 1971, כשנראה היה שרבים מיוצאי המזרח קיבלו בהכנעה את צפיפות מגוריהם, עוניים ונידויים החברתי, קמה בשכונת מוסררה קבוצה של כתריסר צעירים בני 18 עד 20 והכריזה על מרד העבדים. מתוך אמונה בדרכם הצטרפתי אליהם כדי לעשות סרט מחאה. תאמין לי, אם זה לא היה לטובתך, אנחנו לא היינו עושים דבר. היינו צעירים והאמנו שסרט מחתרת יוכל להביא למהפכה, שהעולם כולו מחכה לבשורה שלנו. למען המהפכה גם לא התביישנו להעיר משנתן משפחות קשות יום ולבקש מהן להציג את עוניין. כמה נפשות אתם? אנחנו 10 נפשות, אתה רואה. וכמה חזרים? אני אתה רואה חזר אחד. זה היה סרטי הראשון. אנחנו אלינו תקשיב את מול דירה. ומחכים שיבים שעתית לנו דירה. את חושבת שהמשרה תיתן לכם דירה? למה לא עשית לנו דירה ממשלה? היא חייבת לתת לנו דירה. חייבת לנו? מתי שהשם ירצה. שהשם ירצה המשרה? מה לעשות? את שמעת על הפנתרים? לא, אני לא שמעתי. לא שמעת על הפנתרים? את לא יודעת מה זה פנתרים? אני יודעת מה זה פנתרים, אבל... מה את חושבת על הפנתרים? כלום! הפנתרים זה מרד נגד ההורים. מרד בזה שההורים סבלו ושתקו. ואתה יכול לראות את זה, אתה הלווית אותנו מתחילת הפנתרים, אז אתה פגשת אז את המבוגרים והם אמרו לך הכל מאלוהים. אנחנו היינו הולכים לבן אדם, היה אומר הכל מאלוהים. אנחנו אומרים לו בסדר, אלוהים אלוהים, אבל אלוהים לא רוצה שהגשם ייפול עליך. בוא נזה תתן למאבק שיהיה לך בית. אלוהים לא רוצה שיהיה 4 ילדים ישנו במיטה. את העותק היחיד של הסרט שמעולם לא הוצג בישראל, לקח איתו צ'רלי ביטון לסדרת הרצאות בסקנדינביה. בדרך לשם גנבו את הסרט. זה הג'יפ שלו. ההונדה. שלם. הוא החביבה. צ'רלי! צ'רלי, נו מה, אתה מוכן לצילומים? אתה מוכן לבוא לצילומים? יאללה, בוא. יאללה, בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב. מה שלומך? יאללה, כיף. טוב, אנחנו, זה צ'רלי, היום צילום ראשון שלנו. טוב, יאללה. נתחיל, נראה מה יצא מזה. פה בעצם, הסרט מתחיל. שאני מספר איך פגשתי אותך פעם ראשונה. יעני, זה היום הראשון שלנו. זה אתה זוכר? בטח, אנחנו בתאמון ישבנו. נכון. על המקום התקוטטנו. איך שראינו אחד את השני, התחלנו לדחוף אחד את השני. צודק. איפה אנחנו? אנחנו, הנה, איפה האוטו? באוטו שלי אתם רוצים שניסע? כן. בבקשה. יאללה. כשהסרט נעלם, הרגשתי שיחד איתו עבד פרק חשוב בחיי. עד היום צ'רלי משוכנע שהשב"כ גנב לו את הסרט מהמזוודה.